היום אנחנו נדבר על התרגיל המקוון, כאשר אני אסביר כיצד נכנסים למפגש גוגל מיט באמצעות קלאסרום. קודם כל חשוב שכל מורה ישתמש בקלאסרום שלו באופן כללי. הקלאסרום אמור היה להיפתח כבר בתחילת השנה. לכל כיתה יש קלאסרום מול המורה שלה. שם אפשר להעביר תכנים, הצגות, סרטונים, הסברים, מטלות וכן הלאה. זה אמור לשמש אתכם במהלך היום-יום. המורה שעדיין לא עשה את זה חייב לעשות את זה השבוע על מנת שהוא יוכל לקיים את התרגיל המקוון. התרגיל המקוון יתקיים בין יום ראשון לשלישי, בתאריכים השלישי עד החמישי למרץ. את השעות אתם בוחרים, כמובן בתיאום עם הכיתות שאתם עובדים איתם, או הקבוצת תלמידים שאתם עובדים איתם. אתם חייבים, אתם כמורים מקצועיים, לעדכן את התלמידים. האחריות היא אחריות של המורה המקצועי ולא של המחנך, חשוב לי לציין. אתם מוודאים שכל התלמידים נכנסים, גם אם יש צורך ליצור טלפונית שיחה, וליצור עם הילדים קשר על מנת שיצטרפו למפגש. כמובן אתם צריכים לעדכן אותם לפני, במהלך השבוע, באותו יום, לעדכן בוואטסאפ, להזכיר להם, זה התזכורת שלכם, וכמובן האחריות של המורה המקצועי בסוף השיעור, לעדכן את המחנך, מי נכנס ומי לא, ומה היו הסיבות אם יש. זה לגבי התרגיל המקוון. שוב, האחריות היא אחריות של המורים המקצועיים ולא של המחנכים, וזה חשוב לי לציין. זה לגבי התרגיל. אז כיצד בעצם נכנסים לגוגל מיט? אנחנו פשוט נכנסים ל9 אפליקציות, נכנסים לאפליקציית הקלאסרום, בוחרים את הכיתה הרלוונטית, ולוחצים על הכפתור ההצטרפות בגוגל מיט. ברגע שהצטרפתי, אני לוחצת שוב הצטרפות, והוא מחבר אותי לשיעור. ברגע שאני מתחברת לשיעור, יש לי כמה כפתורים שחשוב שנכיר. קודם כל, הסרגל למטה. יש לי כאן אופציה להשתיק את עצמי. יש לי אופציה לפתוח מצלמה או להדליק מצלמה. יש לי אופציה לשלוח כל מיני תגובות. יש את זה גם לתלמידים. שיתוף מסך רק לכם. איך אני משתפת מסך? אני לוחצת על הכפתור, בוחרת שיתוף חלון או מסך כולו. מי שפחות בקיא בזה, ההמלצה שלי לבחור מסך, את כל המסך, להוריד וואטסאפים וכן הלאה, כל מה שלא רלוונטי לשיעור באותו הזמן. אני עומדת על החלון ולוחצת פשוט שיתוף, ואז הוא משתף לי את כל המסך. במקרה הזה זה יהיה שיתוף של מסך המחשב שלי. הפסקתי של שיתוף. אני יכולה להרים יד, זה גם לתלמידים יש לי את 3 נקודות, שם יש בעצם את כל האופציות שיש לנו. יש לנו את הלוח האינטראקטיבי, במידה ואתם משתמשים, מורים ללשון, מורים למתמטיקה, אני משערת שמשתמשים קצת יותר, אפשרויות הקלטה למיניהם, שינוי פריסת מסך, אני יכולה לשנות את המסך שלי, או שזה יהפוך כל הזמן באופן אוטומטי למה שרוצים שיהיה, או שמשבצות ואז רואים את כולם, או שאני במרכז וכל השאר וכן הלאה. זה האופציות שיש לי. בנוסף, יש לי פתיחת מצב חלון בתוך חלון. אם אני משתפת מסך, כדאי שיהיה לי פתיחת מצב חלון בתוך חלון, ואז אני אוכל לראות לפחות חלק מהתלמידים. אין אפשרות לראות כרגע את כל התלמידים, אבל כן יש לי אפשרות לראות חלק מהתלמידים, ובמקביל את שיתוף המסך שלי. יש לי גם חלון קטן בצד שמראה לי אם שיתפתי מסך, מה אני משתפת. לדוגמה כאן, אני משתפת את החלון הזה, ואז הוא יראה לי כאן בצד את מה התלמידים רואים, את מה שהקבוצה רואה בעצם. זה לגבי שיתוף. אם אני רוצה לבטל חלון בתוך חלון, פשוט מבטלת את זה, לוחצת על הביטול. אפקטים חזותיים, אני יכולה להוסיף כל מיני דברים וכן הלאה. אני פחות מתעסקת עם זה כרגע. ובנוסף, יש לנו את 4 כפתורים של כאן. כפתור הזה זה רק פרטי המפגש, אז זה פחות רלוונטי. אני מבקשת לא להעתיק את המפגש לשום מקום.
אלא לתת לתלמידים להיכנס אך ורק דרך הקלאסרום. תלמיד שלא מחובר לקלאסרום יצטרך להתחבר לקלאסרום, זה הזמן שלו אם הוא עדיין לא עשה את זה. כאן יש לי את האנשים, אני אוכל לראות בעצם מי נמצא, מי שותף לשיחה שלי ומי מצטרף. אני פשוט אוכל ללחוץ הצטרפות ברגע שהם ייכנסו. יש לנו כפתור הצ'אט, אך ורק החליטו לפתוח את כפתור הצ'אט, התלמידים יוכלו לדבר, במידה ולא תעשו זאת כמובן התלמידים לא יוכלו להתחבר. בנוסף יש כל מיני פעילויות כמו הקלטה שראיתם את זה גם מקודם, חדרים משניים, חלוקה לחדרים כמו שהיה בזום, סקרים, אתם יכולים לעשות בעצם פעולה אינטראקטיבית דרך סקרים כאן ולא ליצור סקרים משלכם, שאלות ותשובות שהתלמידים בעצם יכולים לענות על תשובות באופן נפרד, זאת אומרת רק הם, אם אני עכשיו אוסיף איזושהי שאלה, אז התלמידים יוכלו לענות על השאלה, וההפך יוכלו גם לשאול אותי. שידור חי פחות רלוונטי כרגע, ושימוש בלוח אינטראקטיבי בדיוק כמו שהיה. הגדרות הבטחה, אז יש לי את כל ההגדרות הבטחה כאן, שזה בעצם, אני יכולה פשוט לשחק עם ההגדרות הבטחה. שיתוף מסך, אני לא אתן לכולם, כי אני לא רוצה שהתלמידים ישלטו על זה. לשלוח תגובות, אם אני לא רוצה שהם ישלחו תגובות, בעצם האייקונים וזה, אני מורידה את הכפתור הזה, ואז הם לא יכולים לשלוח את כל הסמיילי ואת האימוג'י וכן הלאה. הפעלת מיקרופון שלהם. אז בעיקרון אפשר להוריד את זה, ההמלצה שלי לא לגעת בזה, כי זה יכול לגרום לכם בעיות בניהול של השיחה, אתם כל פעם תצטרכו להיכנס לזה ולשנות את הנושא הזה. ניהול מערכים, אוקיי, אני יכולה להחליט שאני מאפשרת, רוצה לאפשר לכל אחד להפוך להיות מנהל, או ההפך, בסדר? אני אעדיף עם תלמידים לעשות ההפך, ואז התלמידים יכולים, רק אתם בעצם תהיו המערכים, אלא אם כן אתם רוצים לתת למישהו נוסף. כמובן ברגע שתלמיד יצטרף, יקפוץ לכם חלון ותידרשו לצרף אותו למפגש. תלמידים אגב שכבר נכנסו וכבר עשיתם איתם מיט, אוטומטית ייכנסו, כי הם בכיתה, אז הם כבר מזוהים ולא תהיה בעיה, ככה שזו הדרך שלכם בעצם לסנן, כי תלמידים שהם לא קיבלו את הקישור מחבר או משהו כזה, הם יופיעו כלא תלמידים ואז תצטרכו להכניס אותם. אז שימו לב למי אתם נכנסים, זה הדרך שלכם בעצם לנהל את המפגש. אני מנתקת את השיחה באמצעות עזיבת שיחה. דוח של מפגש, מי הגיע, מי היה נוכח בתוך השיעור, אתם תקבלו דרך האימייל. חשוב לי לציין שיש באגים בנושא, וכדאי מאוד להקריא שמות בתחילת השיעור, ולא להסתמך אך ורק על זה. אתם יכולים כמובן לעקוב אחרי זה, כי שם תראו אם ילד יתנתק בסוף וכן הלאה. אבל עדיין לעשות את זה. ברגע שסיימתם את המפגש, אתם ישר, הדבר הראשון שאתם עושים, זה מעדכנים את המחנך מי נכח מי לא, ואם שוב התקשרתם לתלמיד ולא ראיתם, והוא לא ענה או משהו כזה, אז גם כן לעדכן את המחנך, כדי שהוא ידע מי לא נכח בשיעור, ואם צריך לצרף אותו למפגש אחר, או זה החלטה של המחנך כבר. זהו, אני מקווה שעזרתי מאוד, ושיהיה לכם בהצלחה בתרגיל. אני זמינה לכל שאלה.